שלום לכולם. פרשת ויגש. בפרשה שלנו אנחנו נפגשים עם השיא של סיפור יוסף ואחיו. יוסף הצדיק מתגלה לאחיו. וידועה השאלה, מדוע יוסף חיכה עד עכשיו להתגלות לאחיו? הרי אבא שלו מתאבל עליו, יוסף יודע את זה. הוא היה יכול לסיים את זה יותר מוקדם, לחסוך את הצער של אבא שלו. אלא התורה אומרת לנו, שכשהאחים יורדים למצרים, יוסף מכיר אותם, אבל הם לא מכירים אותו, הם לא מצליחים לזהות אותו. ויוסף מבין שאם הם לא מזהים אותו, כנראה זה רצון השם. וכנראה זה עדיין לא הזמן להתגלות אליהם. אז הוא מתחיל להעביר אותם איזשהו תהליך. הוא מתחיל להתנכר להם ולנסות אותם. בהתחלה הוא מאשים אותם שהם מרגלים. והם בתגובה לכך אומרים, ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו, הלכינו. אשר ראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. הם מבינים שזה שעכשיו שליט מצרים מתנכל אליהם, זה בגלל מה שהם עשו ליוסף. הם רואים קשר ישיר שהוא התחנן אלינו ואנחנו לא שמענו לתחינות שלו. וממשיך יוסף להתנכר אליהם. וכשהם חוזרים לארץ כנען, יוסף מחזיר להם את הכסף. שם להם את הכסף בכלים שלהם, ומגיעים לארץ כנען, ורואים שכל הכסף שב אליהם. ומבינים שכנראה מישהו עשה להם תרגיל, אבל מה הם אומרים? מה זאת עשה אלוהים לנו? גם פה הם מבינים שזה מעט השם. מה שקורה להם, מחלחלת להם ההבנה שהכל זה מעט השם. בפעם השנייה, האחים חוזרים למצרים עם בנימין. וכל הסיפור קורה עם הסעודה, ויוסף משלח אותם חזרה לארץ כנען, ואנחנו יודעים שכן, יוסף מטמין בכלים של בנימין את הגביה שלו. וגם פה אנחנו רואים איך האחים מגיבים, מה האחים אומרים. האחים מבינים שזה מהקדוש ברוך הוא. כן, ויומר יהודה, מה נאמר לאדוני, מה נדבר ומה נצטדק? האלוהים מצא את עוון עבדיך. הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו וגם אשר נמצא הגביה בידו. יהודה שהוא הערב לבנימין והוא הדובר של כל האחים מבין שזה מעט השם והוא אומר ליוסף אין בעיה. בנימין גנב, כולנו נהיה פה עבדים, אנחנו לא משאירים אותו לבד. ואז קורה פה בעצם התפנית. יוסף אומר ליהודה מה פתאום אני לא מוכן, רק מי שגנב יישאר פה עבד. ואז אנחנו נכנסים, מגיעים לפרשה שלנו. כתוב ויגש אליו יהודה. אין הגשה אלא למלחמה. יהודה מוכן להילחם יוסף, כי כמוך כפרו. למה? עד עכשיו האחים מגיבים באמת בשפלות, בהכנעה, מבינים שכל מה שקורה להם, זה הכל מעט השם, זה שמכרו את יוסף. למה עכשיו יהודה פתאום מתהפך, ומתוך הכנעה הוא מוכן להילחם יוסף, כי כמוך כפרו, אומר בעיניו דברים מאוד מאוד קשים. אלא שיהודה מבין שהקדוש ברוך הוא מניק את העולם במידה כנגד מידה. הוא אומר לעצמו, כל מה שקורה לנו זה מידה כנגד מידה על המחירה שמחרנו את יוסף. אבל בנימין, כשמחרנו את יוסף, בנימין בכלל לא היה איתנו במחירה. לכן אין שום סיבה שעכשיו שליט מצרים יבוא ויבקש שרק הוא זה שישאר עבד. זו באמת, אין פה מידה כנגד מידה, ולכן יהודה מחליט לעשות מעשה, והוא ניגש ליוסף ומדבר איתו בלשון קשה. ויוסף רואה את זה, את המסירות נפש על בנימין אחיו, והוא קשה לו, מוציא את כולם, והוא מתחיל לפקוט. הוא חוזר אליהם והוא מתחיל להתגלות. והוא אומר להם, ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי? מה הכוונה עוד אבי חי? אלא אומר להם יוסף, אני רואה את המסירות שלכם על בנימין. אני רואה כמה אתם לא רוצים לצייר את אבא שלכם. העוד אבי חי? עכשיו אתם נזכרים? איפה הייתם שמחרתם אותי? למה אז לא חשבתם על אבא שלנו? לא חשבתם על הצער שתגרמו לו? והאחים לא יכלו לענות אותו כי נבהלו מפניו. התרחקו, הלכו אחורה. איזה בושה, נכון, אתה צודק, איך לא חשבנו על זה, איך עשינו דבר נוראי כזה. ואז אומר להם יוסף את המפתח של כל בעצם זה המפתח של כל הסיפור הזה. אומר להם יוסף, ואתה אל תעצבו
ואל יחר בעיניכם, כי מחרתים אותי הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. אומר להם יוסף, זו ההבנה שהוא הבין כבר, ועכשיו הוא העביר אותם את כל התהליך, כדי שגם הם יבינו את זה. אל תעצבו, נכון, אתם מחרתם אותי. היה לכם בחירה, ואתם גם תענשו על זה. אבל כשאנחנו מסתכלים על המציאות בדיעבד, לאחר מעשה, אנחנו צריכים לראות שגם מה שאנחנו בחרנו בסופו של דבר מתברר כרצון השם בעולם. אז נכון, אתם מחרתם אותי, אבל אל תעצבו, כי למחייה הקדוש ברוך הוא שלך. הקדוש ברוך הוא שלך אותי פה כדי שאני השליט של מלך מצרים בזמן של הרעב, ואתם תבואו ואני אתן לכם אוכל. זו הבנה גדולה. יש לנו בחירה חופשית במציאות. אדם יקבל שכר הדברים טובים שהוא עושה, ולהפך הדברים לא טובים שהוא עושה. אבל בסופו של דבר, בראייה כוללת, אנחנו צריכים להבין שבאמת הקדוש ברוך הוא זה שמסובב את העניינים ומנהיג את העולם. ואז יוסף פונה לבנימין, אחיו, יש לו כבר 10 ילדים, הוא לא אח קטן, הוא לא צעיר בגיל. ומתחילים לפקוט, ואומר הפסוק, ויפול על צווארי בנימין אחיו ויבק, ובנימין בכה על צוואריו. ואז רשי פה מגלה לנו מדברי חז"ל, שצוואר, כן, כתוב בשיר השירים, צווארך כמגדל השן בנוי לתלפיות. בית המקדש מרומז לצוואר. הצוואר מקשר בין המוח ללב. כשמנתקים את הצוואר מהגוף, אז הגוף, אין קיום לגוף. כשנחרב בית המקדש, מיד אין קיום כמעט לעולם. ברוחניות באמת אין קיום לעולם. ואומר לנו רשי, ויפול על צווארי בנימין, אחי ויפק יוסף, רואה ברוח הקודש, ששני בתי המקדש שעתידים להיות בחלקו של בנימין, עתידים להיחרב, והוא בוכה על זה. ובנימין בכה על צוואריו, בנימין רואה ברוח הקודש, שמשכן שילו, שעתיד להיות בחלקו של יוסף, עתיד להיחרב, והוא בוכה על זה. מה העניין עכשיו לפקוט על בתי המקדש שעתידים להיחרב? אתם עכשיו נפגשים בפעם הראשונה בתור אחים? מספיק להתחבק ולהתנשק על הגעגוע של המרחק וזה שלא ראיתם אחד את השני אף פעם. עכשיו אתם בוכים על בתי המקדש, מה העניין? אלא למה נחרב בית המקדש? בית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם. השורש של שנאת חינם זה פה, מכירת יוסף. מכירת יוסף, הכל בגלל שנאת חינם. והאחים יודעים את זה. הם יודעים שבית המקדש עתיד לחרב בגלל שנאת חינם. האחים יוסף ובנימין. והם רוצים לתקן את זה. הם רוצים לתקן את אותה שנאת חינם. לכן הם בוכים, אבל הם לא בוכים כל אחד על מה שעתיד להיחרב אצלו. אלא יוסף בוכה על מה שעתיד להיחרב אצל בנימין. ובנימין בוכה על מה שעתיד להיחרב אצל יוסף. אהבת חינם זה שאתה רואה את השני. זה שאתה מצטער של השני לא טוב. שאתה רוצה לשנות את המציאות העגומה אצל השני. אם גם לך לא טוב ואתה מבקש מציאות כללית טובה, אז זה לא אהבת חינם, אתה פשוט רוצה שיהיה טוב לך, והדרך שיהיה גם לכולם. אהבת חינם זה שאתה רוצה שלשני יהיה באמת טוב. בפסוק הבא, מה כתוב? וינשק לכל אחיו, ויפק עליהם, ואחרי כן דיברו אחיו איתו. יוסף פונה מבנימין את כל אחיו, והוא בוכה עליהם. והם לא בוכים. ואחרי כן דיברו איתו, אחיו איתו, למה הם לא בוכים? ולמה כתוב עליהם בלי יוד? אלא אומר הזוהר ש וינשק לכל אחיו ויפק עליהם, עליהם ממש, כפשוטו. הוא בוכה עליהם. על מה הוא בוכה? כתוב עליהם בלי יוד. זה מרמז על גלות 10 השבטים. יוסף רואה שעתיד להיות גלות 10 השבטים. הם, האחים, עתידים לגלות, ולכן הוא בוכה עליהם. אבל הם לא בוכים. למה הם לא בוכים? כי הם לא ראו את זה ברוח הקודש. הם לא ראו שבתי המקדש עתידים להיחרב. הם לא ראו שעשרת השבטים עתידים להיגלות. הם לא ראו את זה, לכן הם לא בוכים. למה הם לא ראו? אומר הזוהר שזה היה עונש. לא היה להם גילוי, זה היה עונש על זה שהם מכרו, על זה שהם גרמו לכל זה, לכל מה שעתיד להיות. אומר הרב קוק, שאם נחרבנו באבון צינת חינם, אז אנחנו עתידים להבנות באהבת חינם. יהי רצון, בעזרת השם, שנלמד מהסיפור הזה להרבות אהבת חינם, ונראה בבניין בית המקדש במהרה בימינו, אמן. שבת שלום.